הילד שלי לא רוצח, ממש לא, ובכלל לא. זה ילד שבא מבית נורמטיבי לגמרי, לגמרי. הרצח הזה זעזע את המדינה. עדן אוחיון, נער בן 16 בלבד, דקר את השכן גדי ויכמן בליבו בליל שבת בגן המשחקים מתחת לבית אחרי שחבורת הנערים הרעישה. כעת בפעם הראשונה מדברים הוריו. לצערי, התקשורת והמשטרה ובתי המשפט, הם לקחו את הבן שלי, את עדן, ועשו אותו סעיר לעזאזל, כאילו הוא פותר את כל הבעיה של האלימות בארץ. האלימות לא הפסיקה. עדן הורשע פעמיים ברצח במחוזי ובעליון. תקרת ההרשעה התפרעו בני המשפחה בבית המשפט. לדברי ההורים, כעת, מכאב כבד. הוא לא היה האבא הנורמטיבי שירד לבקש שקט. הוא ירד לתקוף את הילד, וברור לנו, והוא נגח לו בפנים, עוד לפני שהוא בכלל דיבר איתו. הילד, חשוב שכולם יבינו שאם הוא לא ימגן על עצמו, זה היה בדיוק ההפך, כי הם יודעים יפה מאוד שהוא היה אדם אלים לצערי. בין השופטים הייתה מחלוקת אם להרשיע את עדן ברצח או בהריגה, בגלל הנגיחה שנתן לו ויכמן לפני הדקירה. אני לא חושב שבית משפט יתעמק בתיק כמו שצריך, אלא בית משפט הרשיע את עדן לפי התקשורת ולא לפי משפט. לעוד כשנה יבקשו ההורים לקצוב את מאסר העולם. כואבים שנעשה לילד עוול מוחלט. שמו, פשוט לקחו אותו ופשוט קברו אותו. נכון, הוא עשה מעשה שלא יעשה. אנחנו מצטערים וכואבים. הלוואי ויכולנו לחזור אחורה. אתמול הייתה בחורת סרט עלילתי שמבוסס על סיפורו של עדן. השתחררת ממעצר בית, תלך לעבוד. את הסרט זוכה הפרסים כתב וביים אלירן איליה, שהיה המדריך של עדן בחוג לקולנוע. בצירוף מקרים, הסרט על הרצח שטלטל גם את חייהם מוצג צמוד למקום עבודתו של האב. מרגש מאוד שאתה רואה ילד שמשחק, משחק ככה במרכאות את הבן שלך. חיבקתי אותו חזק. מיכל לוי, בת זוגו של גדי ויכמן, ביקשה בינתיים שלא להגיב לדברים.